הגנה על המדינה שבדרך ועבודת כפיים במשק. כולנו מגדול עד קטן לקחנו חלק במשימה. במונחים של היום אפשר לומר שהיינו מתחת לקו העוני, ללא מותרות כלשהם, אבל למעשה הייתה לנו ילדות מאושרת. אוכל אף פעם לא חסר, את הבגדים אמא תפרה לנו, וספרים לקרוא תמיד היו. כולם קראו בבית והרבה. סביב השולחן כל אחד החזיק ספר וקרא. הבית היה בית פתוח שתמיד היו בו אנשים נוספים על בני המשפחה. ילדים מעזרה סוציאלית, מעפילים, ילדים עולים. עד היום לא ברור לי היכן כולם ישנו, אבל העובדה היא שכולם אכלו, ישנו, עבדו וקראו. רפאל נולד כבן זקונים להורים בני למעלה מ-40, כששני אחיו הגדולים כבר יצאו לעבוד ולהתפרנס. נחמה הייתה בת 7 ואני בת 3. בילדותו היה רפאל כמו כל ילדי הכפר, חופשי לנפשו, להתרוצץ היכן שרק יכול. אף פעם לא נאמר לנו אל תלכו או אל תעשו, את הגבולות הבנו בעצמנו ולקחנו אחריות על מעשינו. כשרפאל היה כבן 7 או 8, אני זוכרת אותו חוזר עם חבריו משיטותיו בשדות, עם שלל לטאות וחרגולים, ואז הוא ביקש מאמא לתגן לו את השלל. הוא טען שצריך ללמוד לשרוד בטבע ולאכול כל מה שאפשר. אמא אמרה לו שמצידה אין בעיה שילמד לחיות בטבע, אבל את השרצים שהביא הביתה שיתגן בעצמו בחוץ ויאכל אותם בטבע, לא בבית. רפאל תמיד היה עסוק עם חברים, ותמיד ניסה לחקות את אחיו הגדולים. בגיל 4-5, כשיכול היה להחזיק רובה, שהיה כמובן גדול ממנו פי 2, ביקש להצטלם כשהוא עומד עם הרובה בעמידה צבאית. כשרפאל היה בן 14 ואני בת 17, התגייסתי לצבא הבריטי, וכך נפלה עליו האחריות לעזור להורים במשק ובקיבוץ. כך קראו למשק המשותף של תל עדשים, הפלחה והמטעים. כל משפחה נתנה ימי עבודה אשר נרשמו לזכותה. אותם ימים, הבנים הגדולים שמואל ומתתיהו כבר עזבו את הבית לדרכם העצמאית. נחמה הייתה כבר בוגרת סמינר למורים והצטרפה לגרעין שהקים לימים את קיבוץ דוברת. ואני כאמור התנדבתי לצבא הבריטי ושירתתי במצרים. רפאל בן ה-14 נשאר לבד עם ההורים והעבודה. היה לנו לרפאל ולי הסכם שביום שהשתחרר מהצבא אחזור למשק ואז הוא יוכל להתגייס לפלמ"ח. בסופו של דבר הוא לא החזיק מעמד, כי השירות שלי נמשך קרוב ל4 שנים, וכשהגיע לגיל 16 הוא התגייס לפלמ"ח, וכך התחילה דרכו הצבאית. העניינים החשובים בבית באותם ימים, שלא הייתי בהם, מוזכרים במכתבים שנשלחו אליי לצבא ושמורים איתי עד היום. מכתב מאמא: כולנו בריאים ועובדים כרגיל. התרנגולות מטילות יפה עכשיו, 80 ביצה ליום. השבוע גמרנו לעדור את הגינה, זרענו תפוחי אדמה, ברפת חולבים רק את תקווה, חנוכה צריכה להמליק בעוד 1.5 חודש. כעבור חודשיים, זורעים את השדות ומחכים לגשם. חנוכה המליטה עגלה יפה מאוד, ותקווה כבר בחודש ה6 להיריון. עכשיו עבודה בוערת ממש. אבא ורפאל עובדים כל היום בקיבוץ. אני בערב עייפה ואין לי סבלנות לכתוב. אפשר ללמוד מהמכתבים שהחיים סובבים בעיקר סביב העבודות החקלאיות. זריעה וקציר, חריש ודייש, ירד גשם או לא ירד, מה קורה עם האפרוחים ומתי תמליט הפרה. לרפאל אין זמן לכתוב, ואבא מסביר במכתב. רפאל היום עובד במטע כמו גדול, לקח אוכל לכל היום, ומפני כך לא כתב לך. רפאל כאמור אז בן 14. בהמשך הוא מוסיף: נחמה עובדת הרבה, כמו כן מחנכת את רפאל להיות מסודר. והשורות שרפאל מוסיף: שלום ציפורקה, אני ממהר למטע, אין מה לכתוב. אצלנו הכל בסדר, רפאל. ובמכתב של נחמה: רפאל הולך ומקבל צורה אנושית. עובד במטע ולובש כבר מכנסיים ארוכים. התקדמות ראויה לציון. נראה שרפאל מתקדם יפה כי כעבור חודשיים
מספרת אמא במכתב. רפאל עובד יום בקיבוץ. הוא מרוצה וגם מרוצים מעבודתו. הוא מתייחס לעבודה ברצינות. בכלל, הוא הולך ונעשה בן אדם. ובגלל שרפאל עסוק במטה, הוא לא כותב ממש, אלא מוסיף שורה. שלום ציפורקה, תשלחי בהזדמנות נעלי התעמלות. יותר אין לי מה לכתוב. רפאל. גם נחמה מציינת באחד ממכתביה מקיץ 43 את התקדמותו של רפאל בעבודה. רפאל נכנס לגראז' ומתכונן להיות טרקטוריסט ברבות הימים. בינתיים הוא מגיש קש למכבש. כאשר רפאל עובד כמו גדול והולך כבר במכנסיים ארוכים, יש לו מה להגיד בענייני המשק. נחמה מתארת במכתבה ויכוח בין רפאל, שהיה כבר בן 15, לבין האבא, שהוא התקרב כבר לגיל 60. בהמה עדיין לא קנינו, אך המבחר, תודה לאל, רב מאוד. מכל צד בעבר נוהרות סוסות, צעירות וזקנות, רזות ושמנות, אלא שאבא קשה לו להחליט. בינתיים קיבל פרד מארגון גדלי בהמות. פרד תאווה לעיניים, רגליים כקורות, שערות כשעיר עזים, וממקומו לא ימוש. כוחו ככוח שור הבר, ורפאל ממש התאהב בו. אבא טוען שאינו רוצה לחשוב עליו אפילו, בז לו, בהלצות הוא מוריד את כבודו ברבים, ורפאל באחת, זה מה שדרוש לנו. נראה איך יפול דבר. במושב יש נבחרת התעמלות בהדרכתו של אברהם ארגולין, רפאל חבר בנבחרת, והם הצטיינו עד כדי כך שהזמינו אותם להופיע באמפיתיאטרון בחיפה. בקיץ שנת 44 נעדרה אמא מהבית לשבועיים. כדי לאפשר את נסיעתה נעשה תהליך רציני. נחמה שהייתה כבר חברה בארגון זרעים שישב ליד כפר יחזקאל ולימים הקים את דוברה, הייתה אחראית בארגון על גן הירק. נחמה באה הביתה כדי לעשות את עבודות הבית והחצר במקום אמא, לטפל בפרות, בתרנגולות, בירקות ובענייני הבית. רפאל נסע לקבוצת זרעים כדי להחליף את נחמה בגן הירק. וכך נחמה מספרת במכתב. רפאל בא לשבת, ויוסף גם הוא בא לחופש. רפאל מספר מזרעים, ניסים ונפלאות, ואומר שהיה מסכים להישאר שם. בהתחלה חששתי שלא יסתדר, וביקשתי חבר אחד שישגיח עליו. החבר הזה מסר לי שאינו זקוק כלל להשגחה, להפך, הוא מרגיש את עצמו חופשי מאוד. יוסף הנזכר במכתב הוא נער מעליית הנוער שהיה בן משפחה בביתנו. הוא עלה מאוסטריה, וכשאני הייתי בצבא הבריטי, יוסף היה במחלקה הגרמנית של הפלמ"ח. במלחמת העצמאות נפל בקרבות ג'נין. וכך נמשכות השנים, ובעיקר נמשכת העבודה. בינתיים בעלות הברית ניצחו במלחמה, ותל עדשים ממשיכים לעבוד. במאי 45 רפאל כבר חבר בפלמ"ח, והוא כותב לי בקצרה כהרגלו. ציפורקה תביאי לי משקפי שמש. רפאל. הוא התכוון למשקפיים בשביל לעשות רושם. כשהתגייס רפאל לפלמ"ח, ההורים כבר היו שניהם מבוגרים מאוד במושגים של אותם הימים, בני יותר מ-60. נחמה ראתה את הקושיים של אבא ואמא בהחזקת המשק החקלאי וכתבה לי. המצב בבית קשה מאוד. ראיתי איך אמא עובדת עד אפיסת כוחות. את שמואל ומתתיהו אפשר להוציא מהחשבון. לרפאל יש זכות וגם צורך לצאת גם הוא מהבית לתקופה מסוימת, כמו שעשה כל אחד מאיתנו. אני יצאתי ללמוד, את היית בצבא, שמואל ומתתיהו יצאו בגיל צעיר, מוכרחים לאפשר גם לרפאל. אי אפשר לגזול ממנו את האפשרות המינימלית להכיר קצת את החיים בחוץ ולזכות גם כן באיזו התפתחות. הצעתה של נחמה, כל אחד מאיתנו ייתן חצי שנה עזרה לבית. היא מתכוונת אליה ואליי. כעבור שנה, רפאל התחייב לחזור הביתה. רפאל יהיה אז שנתיים בחוץ והצטרף להסתפק בזה. כמו שאמרתי, זה היה אופי הבית ואופי המשפחה שהשפיע על כולנו ועל דרכנו בחיים. בבית הזה צמח אחי רפאל, מצד אחד עבודה ומחויבות למשק החקלאי, אבל גם שאיפה לצאת, להתגייס, ללמוד ולהתקדם. תודה.